היום במדע בבית לומדים מתמטיקה עם קסמי קלפים. שלום, נמצא איתי היום מאור. שלום. ומאור, היום אנחנו הולכים לעשות קסם קלפים, ותוך כדי כך ללמוד קצת משהו במתמטיקה. אז יש לי פה חפיסה רגילה לגמרי של קלפים. תוציא איזה שהם שבעה קלפים שאתה רוצה. קלפים רגילים לגמרי, נכון, אין פה, בחרת סתם איזה שהם שבעה, כן? אני לא מכיר אותך לפני כן או משהו, נכון? לא סידרתי איתך בשביל הצופים. אני רוצה שתבחר אחד מהקלפים, איזה שאתה רוצה. אל תראה לי אותו, תסתכל עליו. אתה יכול להראות את זה לצופים, אבל לא לי. שים אותו פה, בלי שאני אראה. עכשיו, אני אשים את הקלפים כאן. אתה יודע שהרבה פעמים יש קשר עמוק בין קלפים למתמטיקה. אם אתה רוצה ללמוד עליהם עוד, אז אתה יכול להצטרף לתוכנית שלנו מתמטיקה בהתכתבות. הקלף שלך, הקלף הוא קלף הביישן, הוא לא רוצה להראות את הפנים שלו. אוקיי? הוא ביישן. תבחר מספר, כל מספר. סתם מספר, מה שאתה רוצה. ומה אותו? ודאי. שלוש. יפה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נהפוך, נספור שלושה קלפים, בסדר? ונראה שהקלף שלך לא מסכים להראות את פניו בשום אופן. בוא נראה. אחת, שתיים, שלוש. וזה לא הקלף שלך, נכון? נכון. אנחנו נשאיר אותו עם הפנים למעלה, ונמשיך לעבור ככה הלאה על הערימה של הקלפים, בסדר? אחת, שתיים, שלוש. גם זה לא הקלף שלך. אתה יודע למה? הקלף שלך הוא קלף ביישן. נמשיך. אחת, שתיים, שלוש. לא הקלף שלך. לא הקלף. הקלף שלך הוא ביישן מאוד. אחת, שתיים, שלוש. גם לא הקלף שלך. נמשיך. אחת, שתיים, שלוש. לא? לא הקלף שלך. לא הקלף שלך. מה אתה אומר? אחת, שתיים. ואולי זה הקלף שלך? אולי. לא. לא. תראה מה זה. חשפנו את כל הקלפים, חוץ מהקלף שלך, שהוא 9 טילטן. נכון. איך זה עובד? דבר ראשון, אתה בחרת קלף כלשהו, נכון? אתה בחרת את הקלף הזה, 9 טילטן, כן? וביקשתי ממך להניח אותו כאן הפוך, נכון? נכון. עכשיו, אני שמתי מעל זה את ערימת הקלפים, ואז סיפרתי לכם על מתמטיקה בהתכתבות. זה לא מתמטיקה, זה קסם. זה נקרא הסחת דעת. רציתי להסיח את דעתך ואת דעתכם מהעובדה שהקלף נמצא בתחתית הערימה. ככה אני יודע בדיוק את מקומו. עכשיו נכנס המתמטיקה. כמה קלפים היו? שבעה. שבעה, יפה. מה מיוחד במספר שבע? שהוא מספר ראשוני. הוא מספר ראשוני, מצוין. מה זה מספר ראשוני? מספר שמתחלק בעצמו ובאחד בלבד. לכן כל מספר שאתה תבחר בין 1 ל-7, חוץ מ-7, ייקח לו 7 פעמים של מעברי קלפים כדי להגיע לקלף התחתון. אתה בחרת 3, נכון? נכון. אז אם סופרים 1, 2, 3, כן, 1, 2, 3, וחושפים, אני יכול בביטחה לדעת שאני אגיע לקלף התחתון רק אחרי 7 פעמים, משום ש7 מספר ראשוני. מגניב. אוקיי? Okay. נעבור לראות את זה. רגע, ואם אני אבחר במספר 7? שאלה מצוינת. תזכור שזה גם קסמים, לא רק מתמטיקה. אז מה הקוסם עושה במקרה כזה, שזה עלול להרוס לו, נכון, את כל, את כל הקסם? מה הוא עושה? מסיח את דעתנו שוב. מרמה. כמעט. מרמה. משקר. הוא יספור ככה, נניח בחרת 7, בוא נשים חזרה את 9 זה, אני אספור 7 ואני אפוך את הקלף השמיני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, וזה לא הקלף שלך, נכון?